שלום, אני אותם. אני רותם. אני שנה שנייה בחוג הכדורגל. גם אני. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו בכדורגל. לא רעתים מתחילים. זה כל הדברים שאפשר לעשות בעולם. כל אחד לחוג או ביחד כולם. מתוך כל הדברים. אני עוד פעם מטס, ואני שלוש שנים בכדורגל, ואני מזמין אותם לשאול. למישהו אחר. שלום, אני רויטל, אמא של יותם ועינה, שני בנים שלי שנמצאים בחוג כדורגל מקיבוץ לבקר. זו כבר השנה השנייה ששני הבנים שלי בחוג לכדורגל והם נהנים מאוד. הם עשו דרך ארוכה והתפתחו מאוד, ואנחנו מאוד מרוצים מהחוג. אנחנו מזמינים את כולכם להצטרף אלינו לחוג הכדורגל של רמת נגב. שאני מרגיש הכי קרוב, רק שאני באמת נוגע. לתת משהו ממני למי שהוא. אני הייתה מתבודד מרחבה, מזמין אתכם להצטרף לכדורגל של רמת נגב. מתוך כל הדברים שאפשר לתת ולקבל, משהו מוכר או משהו אחר, מתוך כל הדברים.